לא, לא, לא! אתמול אכלת שוגי, היום אתה אוכל קוקו. שערויה! איך תוכל לוותר על פתיתי קרס נפלאים, מצופים סוכר? איזה בוקר זה, בלי דגנים נפלאים, עם קקאו ודבש. יותר טעים שוגי. יותר טעים קוקו. שוגי. קוקו. אוף, אני לא יודע מה להחליט. שוגי אומר לי תאכל אותי, וקוקו אומר לי תאכל אותי, ואני בסך הכל ילד, מה אני מבין? אז מצאתי פתרון. ראשון, שלישי, חמישי, אני אוכל שוגי. שני, רביעי, שישי, אני אוכל קוקו. ובשבת. אני אוכל את שניהם. טי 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 טי. כשרובי הדינוזאור מתחיל לאכול עשב במקום בשר, האבא ארל מבין שנכשל בחינוך. רק שלא יתחיל לגדל לו בני אדם בחצר. דינוזאורים, משפחה פרה-היסטרית. הערב בשש, ערוץ 2, תל עד. קרקס השמש אינו עוד קרקס. לצחוק הדמעות. להישאר פעורי פה. להנות מפנטסיה אחת גדולה. קרקס השמש מקנדה, הערב, ב-6:30, ערוץ 2, תל עד.